24 בעד, אין מתנגדים, אין נמנעים. כן, רבותיי, הצעת חוק נתקבלה. מאבקים במערכת הביטחון הם עניין שבשגרה, אבל מאבקים כנגדה נראים לעתים מראש כאבודים. אבל הסיפור הזה דווקא מסתמן סוף טוב. 1,800 אלמנות חיילי מילואים בצה"ל ממלחמת השחרור ועד שנת 99, שנלחמו במאבק ארוך ובטיש, לקבל את המגיע להן, היום יכולות לשחרר אנחת רווחה. אני רוצה לומר, להתנצל בפני האלמנות שנמצאות פה, ובפני האלמנות שמצופות בנו, וההורים השכולים, שזה לקח כל כך הרבה שנים למדינת ישראל לתקן את העוול הזה, ולברך שאנחנו היום עושים צעד חשוב, שהוא צדק, צדק אמיתי של מדינת ישראל. היום במליאה עברה בקריאה ראשונה הצעת חוק ממשלתית לפי הכלל אלמנות ויתומי חיילי מילואים בצה"ל עד שנת 99, התפשרו ויקבלו מענק חד פעמי, אמנם מסכום מופחת העומד על 100,000 שקלים, אך אי אפשר להתעלם מהעובדה שהמהלך הזה עושה צדק בסיסי עם מי שיקיריהם נתנו את חייהם למען המדינה. אנחנו מקדמים היום את החקיקה בנושא האלמנות של ממלחמת השחרור ועד שנת 99, קבלו מענק הוני חד פעמי ותהיה בזה השתתפות ולו במעט במה שהמדינה יכולה להעניק להם לביטחון הכלכלי שלהם היום. את מאמינה שסוף סוף המאבק הזה עומד בפני סיומו? אני רוצה להאמין, אני עושה את הכל שזה יסתיים עוד בשנת התקציב של 2011, כי אחרת האלמנות יקבלו את זה רק בסוף שנת התקציב הבא. סיפור המאבק מתחיל בשנת 1980, את החליט שר הביטחון דאז עזר ויצמן לאשר לאלמנות טייסי מילואים מאז קום המדינה לקבל את המענק על סך 340,000 שקלים, כפי שזכאיות לו אלמנות חיילים בשירות פעיל. בהחלטתו הוא זנח מאות רבות של אלמנות ויתומים של חיילי מילואים מהחילות הירוקים, וכפי ששופטי בגץ קבעו, התבצעה כאן אפליה פסולה. אני כמעט 20 שנה אלמנה ואני עדיין נאבקת במשהו שהוא כל כך ברור ומובן מאליו. משרד הביטחון שאומר לנו בימי הזיכרון ובימי כל ימים כאלה מיוחדים. משפחת השכול. בדיוק, משפחת השכול, ואנחנו בשבילכם אגב, אנחנו התמיכה והבעל שלך היה גיבור, ובאמת, את יודעת מה, אני מאמינה שהוא היה גיבור, אבל באמת, עד הסוף תלכו עם זה. כך החוק שאושר היום הוא תמונת ראי של החוק מאז, אלא שהפעם הוא כולל בתוכו 1,800 אלמנות נוספות. עלות ההצעה, הצעת החוק 250 מיליון שקלים. מחציתו מקורו במשרד האוצר ומחציתו מקורו בתקציב משרד הביטחון. במשך שנים נעשה עוול ואפליה כלפי מאות נשים, וחוק זה בא לתקן את העיוות שנעשה. תיקון העיוות יעשה, אך לא בצורה מלאה. במהלך השנים, אלמנות רבות נפטרו, מבלי לקבל את המגיע להן. החיים שהרן יזכו, על זה ברק מעדיף שלא לענות בצורה ישירה. מה לגבי השארים, השארים יקבלו מה שמגיע להם? גם כל מי שצריך לפי החוק יקבל בשתי מנות, אבל במהלך השנה הזאת. אז למרות שהמאבק נגמר, האלמנות לא יכולות לחייך. המעמסה שנוסעות על גבן של יגון ומאבק בעת ובעונה אחת, הצורך להתפשר רק כי זה עדיף מלא כלום, לא נותן להן סיבה לשמוח. אבל היום, באופן רשמי, אפשר להגדיר גם אותן כגיבורות.